שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נכיר מטריצה חדשה מיוחדת עם שם מיוחד. בואו נתחיל. הפעם לא נזכיר תיאוריה, כי אנחנו נגדיר משהו חדש. בואו נראה קצת מוטיבציה. ראינו את החשיבות הרבה שיש למטריצה הפיכה. אפילו ראינו איך מטריצה הפיכה מקשרת בין כל הנושאים שלמדנו בקורס. זוכרים? משפט השקולים? אפילו לנושא של הדטרמיננטה שלמדנו אחרי זה מתקשר. הפיכה, אם ורק אם הדטרמיננטה שונה מ-0. מה עוד ראינו? ראינו גם שיטות שונות לחישוב המטריצה ההופכית עבור מטריצה A הפיכה. למשל, A כפול A מינוס 1 שווה ל-I, את A יש לנו, A מינוס 1 אנחנו מחפשים, משווים ל-I ופותרים מערכת משוואות ליניארית. ראינו גם אלגוריתם. לוקחים את A, מצמידים את I, עם A הפיכה אפשר לדרג את A לקנונית ולקבל את I, בו בזמן אותן פעולות הופכות לנו את I ל-A מינוס 1. מה לא ראינו? לא ראינו את A מינוס 1 כנוסחה. A מינוס 1 שווה ל, עכשיו יש לנו נוסחה. יש לנו שיטות, אבל אין לנו A מינוס 1 שווה למשהו. בדיוק בנושא הזה, אנחנו נעסוק בשיעורים הקרובים. אנחנו נגדיר עבור מטריצה A נתונה, נגדיר מטריצה חדשה, שתאפשר לנו להציג את A-1 כנוסחה. A-1 שווה ל. ולמטריצה הזו אנחנו קוראים המטריצה הצמודה. אתם נותנים A ואנחנו מחשבים את המטריצה הצמודה שלה. ובואו נראה את ההגדרה. המטריצה הצמודה או מטריצת ה-adjoint, באנגלית זה נקרא adjoint, חשוב לזכור, כי מהשם הזה מגיע הסימון שלה. אז בואו נראה את ההגדרה. יש לנו A, מטריצה מסדר n על n, מעל איזשהו שדה F. הגורם הלינארי, ה-ij של A, מסומן Aij, ושווה ל, מה זה Aij? זה מינוס 1 בחזקת I פלוס J כפול Mij. Mij כמובן זה המינור ה-ij של A. רגע, אז מה זה גורם לינארי? גורם לינארי זה הסימן כפול המינור. כשמחשבים דטרמיננטה אנחנו עושים סימן, מספר, מינור. הגורם הלינארי זה הסימן והמינור. ושימו לב, גורם לינארי זה מספר, סימן כפול מינור, ומינור זה מספר. לכן גורמים לינאריים של מטריצה A אלו מספרים. עכשיו, עם המספרים האלה, אני אגדיר את המטריצה הצמודה. שימו לב. המשוחלפת של הגורמים הלינאריים נקראת המטריצה הצמודה של A. מסמנים אותה edge A, ה-adjoint של A. בקיצור, אנחנו נגיד edge A. כלומר, מה זה אומר? הנה edge A. סימן מינור, וכן הלאה, סימן מינור של השורה הראשונה. סימן מינור וכן הלאה לשורה השנייה וככה ממשיכים. אחרי שעשינו את זה, משחלפים. המשוחלפת של הגורמים הלינאריים. גורם לינארי זה סימן מינור, רושמים לכל איבר את הסימן והמינור, יוצאים מטריצה ומשחלפים. ולכן נקבל, הפעם, מינוס 1, 1 ועוד 1, M1, 1, מינוס 1, 1 ועוד 2, M1, 2, זאת השורה הראשונה שהחלפנו, עכשיו כל אלה נמצאים בעמודה הראשונה, וכן הלאה, השורה השנייה לעמודה השנייה וכו'. זו המטריצה הצמודה ל-A, ה-adjoint של A. בואו נראה דוגמה. אנחנו רוצים לחשב את ה-adjoint עבור המטריצה A הבאה. 1, 2, מינוס 2, 3, 4, 3, 0, מינוס 4, 5. איך נעשה את זה מבלי להתבלבל? כדי לא להתבלבל, אנחנו נחשב את ה-adjoint בשלושה שלבים. בשלב הראשון, נרשום רק סימנים. מינוס 1 בחזקת I פלוס J. בכל מקום פשוט נשים את הסימן המתאים. עכשיו אנחנו כבר יודעים שהסימנים הם כמו לוח שחמט, פלוס, מינוס, פלוס, מינוס. לכן, הנה מטריצת הסימנים. אנחנו מתחילים לבנות את ה-adjoint, כותבים בשלב הראשון רק את הסימנים, פלוס, מינוס, פלוס, מינוס, פלוס, מינוס, פלוס, מינוס, פלוס. סיימנו. בשלב השני,
נשים את כל המינורים בהתאמה. במקום ה-1-1 את המינור של 1-1, במקום ה-1-2 את המינור של האיבר במקום ה-1-2, 1-3 המינור של האיבר במקום ה-1-3 וכן הלאה. אז בואו נעשה את זה, בואו נראה. מה יהיה המספר שיבוא כאן? אני צריכה לחשב את המינור עבור המספר 1. אני מוחקת את השורה והעמודה, יש לי 4 כפול 5 זה 20, ועוד 12, 32. מה יהיה המינור של 2? מוחקים את השורה שלו ואת העמודה שלו. 3 כפול 5, 15, פחות 0, 15. רושמים 15. בואו נבוא לבא בתור, מינוס 2. מוחקים שורה ועמודה, יש לי מינוס 12 פחות 0, מינוס 12. מה אני רושמת פה? מינוס 12. רגע, פלוס מינוס 12, מה זה הדבר הזה? לא לדאוג, עוד רגע נכתוב את זה יפה. בינתיים אנחנו רק ממלאים את המינורים. יצא מינוס 12, נכתוב מינוס 12. הגענו לפה, זה האיבר במקום ה-2-1, ניגש לכאן, האיבר בשורה 2, עמודה ראשונה זה 3, נמחוק את השורה שלו ואת העמודה שלו ונקבל 2 כפול 5 מינוס 8, שזה 2, והנה 2. עכשיו עוברים לאיבר הבא בתור, מוחקים את השורה שלו ואת העמודה שלו, מקבלים 5 פחות 0 שזה 5. האיבר הבא בתור, מוחקים שורה ועמודה, מקבלים מינוס 4 פחות 0 שזה מינוס 4. הגענו לאיבר הזה, מוחקים שורה ועמודה, מקבלים 6 ועוד 8 שזה 14. עכשיו אנחנו במינוס 4, מוחקים שורה, מוחקים עמודה, 3 ועוד 6 שווה ל-9, והאיבר האחרון 5, מוחקים שורה ועמודה, מקבלים 4 פחות 6 שזה מינוס 2. זהו, סיימנו לחשב את כל המינורים. מהו השלב הבא? השלב הבא יהיה כמובן השחלוף. כשאנחנו נבוא לשחלף עכשיו, נכתוב את המספרים כמו שצריך. כבר לא נכתוב פלוס מינוס 12, פשוט נכתוב מינוס 12. לא נכתוב מינוס מינוס 4, פשוט נכתוב 4, ונקבל את המטריצה בצורה מסודרת. והנה השחלוף, ומקבלים את המטריצה הזאת. שואלת מה איתך? הדוגמנית רוצה שנחשב גם את המטריצה הצמודה שלה. אז בואו נראה עוד דוגמה אחת, ובדוגמה הזו נחשב את המטריצה הצמודה של הדוגמנית. כשמבקשים יפה, אי אפשר לסרב. אז בואו נראה. מצאו את המטריצה הצמודה של A, כאשר A היא המטריצה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, הלא היא הדוגמנית. גם הפעם, 3 שלבים. שלב ראשון, רושמים את כל הסימנים, פלוס, מינוס, פלוס, מינוס, פלוס, מינוס וכן הלאה. בשלב השני, רושמים את כל המינורים. בואו נעבור על חלק מהמינורים, ואת השאר אני אראה לכם ותעשו את החשבון לבד. בואו נראה, מה המינור הראשון? מוחקים שורה ועמודה, 5 כפול 9 פחות 6 כפול 8. מה יוצא? מינוס 3. מה הבא בתור? באים ל-2, מוחקים שורה עמודה, 4 כפול 9 פחות 6 כפול 7. וואו, חישובים קצת מסובכים. לכן אני פשוט רושמת לכם מה יוצא. מינוס 6, אחריו מינוס 3. המינור של המספר 4 הוא מינוס 6, אחריו יבוא מינוס 12, אחריו יבוא עוד פעם מינוס 6, מינוס 3, מינוס 6, ואחרון חביב מינוס 3. זהו. מה נשאר לנו לעשות עכשיו? כמובן, בשלב האחרון אנחנו משחלפים. בואו נשחלף, והנה קיבלנו את האג'וינט של הדוגמנית. זו המטריצה הצמודה לדוגמנית. נכון. שימו לב שהאג'וינט של הדוגמנית יצאה מטריצה מדרגה 1. זוכרים? הדוגמנית מדרגה 2, המטריצה הצמודה שלה מדרגה 1. למה דרגה 1? מינוס 3, 6 מינוס 3, תכפלו את השורה במינוס 2, תקבלו את השורה הזו, והעתק של השורה הראשונה מופיע גם בשורה האחרונה. לכן אנחנו רואים שהדרגה היא 1. שואלים אותי מה קורה עם המטריצה מסדר 4 על 4. בוודאי, מטריצה מסדר 4 על 4, אם אני רוצה לחשב את הצמודה, מה אני צריכה לעשות? אני צריכה לחשב 16 דטרמיננטים מסדר 3 על 3. זה כמובן המון המון עבודה. אבל עדיין, למטריצה הצמודה יש תפקיד מאוד חשוב ותכונות מאוד חשובות שאותן אנחנו נכיר בשיעורים הבאים, למרות הקושי בלחשב את ג'וינט למטריצה 4 על 4.
לא נביא דוגמאות, אבל נראה כמה המטריצה הזו חשובה ויעילה. זהו חברים, ניפגש בשיעורים הבאים לחקור את התכונות של המטריצה הצמודה. תודה רבה לכם.